מ-7 לאוקטובר החלפנו דיסקט. ברגע אחד הפכנו ממפלגה, סיעה, לחמ"ל סיוע למשפחות מפונות מהדרום ומהצפון ולחיילי מדינת ישראל. עצרנו את המאבק על הדמוקרטיה, עצרנו את קמפיין הבחירות, עצרנו הכל וכולנו נרתמנו יחד למען הקמת מרכז הסיוע הזה. אנשי חוזה חדש הם אנשים של עשייה. אנחנו ייסדנו את המחאה בהרצליה, וכשפרצה המלחמה, אנחנו בעצם תיעלנו את כל העשייה הזו, הקשרים שלנו והניסיון שלנו בעבודת שטח, ופתחנו את החמ"ל האזרחי. בתוך המשבר הזה צמחו למשהו בממדים ענקיים עם קשרים בכל הארץ ובכל השכונות בעיר. וזה מה שאפשר לנו לעשות את התרומה הכי גדולה לקהילה. הקבוצה הזו, עם כל מה שהיא יכולה לעשות, תיקח את זה למועצה של הרצליה ותקדם שם דברים, זה יכול להיות מדהים. כוחנו בידיעה שאנחנו ביחד, ביחד. אנחנו נחושים לרתום את כל העשייה ואת כל הרוח האזרחית האנושית המדהימה הזאת אל עבר העשייה בתוך מועצת העיר במסגרת הבחירות, זאת אומרת להפוך את הרצליה לעיר שבאמת באמת מגיעה לנו. אנחנו גם מחבקים את העסקים בהרצליה ודואגים לרכוש את כל הציוד עבור החיילים שלנו. ואנחנו ניאבק על ערכים של חופש, שוויון ודמוקרטיה ולא ניתן להשמיד את הבסיס לחיים שפויים ומתקדמים. אנחנו כאן 20,000 ואנחנו בכל שבוע נגדל. אנחנו מאמינים שמי שיצאו לרחובות ובגופם הגנו על הדמוקרטיה הישראלית חייבים לעבור ולהשפיע בכל מקום שאפשר. כל המוסדות בקריסה טוטלית, מה שנותר זה האזרחים. אנחנו דואגים לעצמנו, ולכן אל תחשבו בכלל לא לצאת מהבית ולהצביע לבחירות המוניציפליות. זה בחירות קריטיות, חשובות מאין כמותן, כי ההשפעה הפעם היא חשובה פי כמה.